בואו לעצב איתי תמונה של פופי פלייטיים רק ממנו. כי הוא חמוד ואני אוהב אותו. תסתכלו שזה חמוד, הוא ככה שהוא פותח את הפה שלו. תסתכלו, כזה. הוא לא מפלצת. חבר'ה, שתדעו לכם, יש סרטונים על זה שמדברים שהוא לא מפלצת. ובאמת הוא לא מפלצת, הוא חמוד. פשוט ככה הוא נראה מפחיד. אבל פה הוא לא נראה מפחיד, הוא כזה מתוק. כזה עכשיו בא לי לשים אותו ככה על תמונת טלפון שלי, אבל בא לי. אתם תראו את זה, אני אפרסם לטיק טוק וליוטיוב. והנה, התמונה שלנו מוכנה. ונוריד אותה. עכשיו, וביי.